אמרו חכמנו, שלושה אנשים נחשבים כמתים. שלושה אנשים חיים בעולם הזה כאן, אבל נחשבים כמתים. העני חשוב כמת, אין לו כסף בכיס, אין לו כלום. השני זה הסומה, מי שלא רואה, עיוור, עולם חושך, נחשב כמת. והשלישי, מי שאין לו ילדים, אדם נשוי, שלא לנפקדה, חשובים כמת. עומק הדברים, למה? מה חסר להם? יש לו בית, יש לו הכל, למה נחשב כמת? מושג של חיים, זה הפירוש הוא לעזור לזולת. עולם חסד ייבנה. אדם שרק רואה את עצמו לבד, הוא לא מקיים את ההשלמה של העולם. עולם חסד ייבנה. חסד בונים ביחד, לא לבד. העני, אין לו למי לתת. בקושי לעצמו, הוא חי. הסומי העיוור, הוא לא רואה את השני. הוא לא רואה מה הצער של השני. אין לו למי להעניק, כי הוא לא רואה. הוא רואה את עצמו לבד. חשוב כמת. אדם שאין לו ילדים, הוא אוכל והוא קונה הכל לעצמו. הוא נוגע למצב של נתינה. הנתינה זה הסוד של האדם השלם. והגמרא אומרת, שלוש שותפים באדם. אדם שבא לעולם, יש לו שלוש שותפים. אביו ואימו והקדוש ברוך הוא. בורא עולם, את הנשמה הוא נותן. אם הוא לא ייתן, לא יעזור כלום. ולפעמים בורא עולם לא בא לזוג הזה, הוא לא רוצה לבוא אליהם. אין להם ילדים. מה הסגולה שבורא עולם יבוא לזוג הזה ויתן להם ילדים? מה הסגולה שבורא עולם כן יבוא לזוג? כן ייתן להם ילדים, מה עושים? בואו נראה, אחת לאחת. רבקה אימנו, 20 שנה בלי ילדים. אין לה ילדים. רבקה, יצחק, בן יחיד, עולה תמימה, לא נפקדו. תורה מספרת מה הם עשו. ויעתר יצחק לנוכח אשתו כי עקרה היא. מה זה ויעתר? התפלל עליה. יש סוגי תפילות. עתר זה אתה לוקח כלשון, הולך לאסם, לוקח את החיטה ואתה מרים, מלמטה למעלה, הופך. מה שרטוב, שיבש, הופך. יצחק התפלל, לא תפילה רגילה, ויעתר יצחק. התפלל עם כל התפילה שלו, עומק הלב. לנוכח אשתו כי עקרה היא, אומר המדרש. לקח אותה יצחק אבינו להתפלל, איפה? בהר המוריה, מקום של המזבח, שהוא נעקד שם. זה המקום שהוא נעקד. אומר המדרש, יצחק עמד בצד אחד, אמר ריבונו של עולם, תן לי בנים מן הצדקת הזאת. תן לי בנים מן הצדקת הזאת, היא צדקת. והיא אמרה, ריבונו של עולם, תן לי בנים מן הצדיק הזה. קודם כל, היא קודם מאוד מעניין. הוא לא אמר, אין ילדים, את השמה, יש לך אבא בתואל, אח שלך הרמאי לבן. לא. לא ניסה להפיל את הבעיה עליה. לא, לא. קודם כל, היא צדקת. רבותיי, הוא אומר לבורא עולם, גם כאן בעקדה על המזבח שאני נעקדתי, היא אשתי החשובה. זה דבר ראשון להצלחה. דבר ראשון שבורא עולם רוצה לבוא לזוג הזה. השותף השלישי מוכן להגיע. אם אין שלום בית ביניהם, מה הוא יבוא? יוסיף להם, יש להם דורה? הם ביניהם לא מסתדרים. למה עוד ילד על העולם? לא. דרך אגב,
דרך אגב, מילה קטנה כתוב. מראה אומרת, אין מזווגין לאדם, אלא לפי מעשיו. זיווג זה לא שטחן וזה הכל. לא. אין מזווגין לאדם, אלא לפי מעשיו. אתה עושה מעשים טובים, תקבל אישה בהתאם למעשים שלך. יצחק אבינו, הוא נעקד על גבי המזבח. ובדרגה הכי גבוהה שיש, גבורות זה נקרא, נעקד על גבי מסירות נפש. מה רבקה עשתה שהיא תתאים לו? מה היא עשתה? נכון, הביאה מים לשתות, אבל איזה מסירות שהיא תתאים ליצחק אבינו. רבותיי, רבקה גדה בבית לא הכי טוב, לא צדיקים. לבן אח שלה הרמי, ביטואל אבא שלה. כזה בית! ושם היא גדלה, וכזה אווירה אחורה, ושם היא צמחה ושמרה על עצמה. זה לא עקדה? אדם שגר בבית והוא חוזר בתשובה, בית שלגמרי קשה לו, והוא חוזר בתשובה בבית הזה, כל פעולה שהוא עושה זה כמו עקדה אגבי המזבח. יותר אולי, עקדה זה פעם אחת, פה זה כל יום. אבל רואים פה מאוד מעניין, שרבקה ויצחק, דבר ראשון הם דאגו אחד השני. רבקה ממנו התעברה. רבקה התעבתה רבקה אשתו. טוב, ברוך השם, בעולם שומע. אגב, בנים לעולם זה שום רופא לא יכול לקבוע, רק בורא עולם. ברא אומרת, בני, חיי ומזונה, בנים של האדם, כמה זמן הוא יחיה בפרנסה שלו, לא בידיים שלו. בורא העולם הוא בעצמו מטפל בזה. ותהר רבקה אשתו, סוף סוף. ברא אומרת, ויתרוצצו הבנים בקרבה. מה קרה? דבר מאוד מוזר הרגישה רבקה. עוברת ליד עבודה זרה, מקום של עבודה זרה, עשיו רוצה לצאת, בכוח. עוברת ליד מקום של תלמיד ישיבה, תלמוד תורה, יעקב רוצה לצאת. היא לא הבינה מה קורה פה, לא הבינה. איזה עובר זה, שיחליט מה הוא רוצה, או עבודה זרה, או תלמוד תורה. ותאמר אם כן, למה זה אנוכי? איזה אמא אני. מביאה בנים לעולם. מה אני רואה? איזה בן אדם זה? ותלך לדרוש את השם. איפה היא הלכה? לאיזה רנטגן היא הלכה? ותלך לדרוש את השם. הלכה לישיבת שם ועבר. שם את הישיבה שם, של לומדי תורה, לשאול מה קורה? אתם לומדי תורה, יודעים את זה. אחר מודיע הכל. אמרו לה, אל תדאגי, זה לא אחד מפוצל, לא אמרו לה. שני גויים במתנך, יש פה שתיים, זה לא אחד. טוב, סיפרו לה, יש פה עשיו ויעקב וצבחו. רבותיי, שאלה שאלה קטנה. אישה שיש לה כאב שיניים, משהו נורא ביום. ובעלה הוא פרופסור לשיניים, מומחה גדול, טפל בכולם. תחפש בית חולים בלילה, שאל את בעלה. מה לי? אתה רופא, תראה מה קורה לי בשיניים שלי. למה רבקה לא שאלה את יצחק? יצחק אבינו. יצחק אבינו. גדול הדור. ראש ישיבה גדול היה. למה לא תשאלי אותו? יש לי בעיה, אני נמצא פה סיבוך עם העובר. תגידי, מה קורה? אתה יש עוד מישהו אחר? רבותיי. רבקה דאגה לכבודו של יצחק. היא לא רצתה שאם התשובה תהיה תשובה לא נכונה, שהוא ידאג מזה. אולי זה בעיה, יש פה אחד לא בסדר, ואם יצחק יוודע לבעיה, מסיק מסקנה שהעובר הזה לא טוב, הוא ייפגע יצחק. רבקה רצתה לשמור על כבודו של יצחק. אני אלך
ואני אשאל ואני אראה. והסנן, מה שלא מתאים שהוא ישמע, שלא ישמע. בעלי הוא עכשיו צריך לעסוק בלימוד תורה, בלי צער יש משהו אחר. בירושלים היה רבי אריה לוין. רבי אריה לוין היה אחד גדולי ירושלים. הבת שלו הייתה נשואה למי? לרב אלישיב. הרב אלישיב היום זה גדול הדור. למעלה מגיל 100. הוא מספר סיפור. באתי לביתי בצהריים, הרב אריה לוין. והנה מגיע חתן שלי, רב אלישיב, כחתן, נשוי כמה שנים, מגיע לבית מהישיבה. מיד היה אשתו, כנס למטבח לאכול, תשתה, תוכתו ידיים, גמר לאכול, לאט לאט, אמר בערכת ברכת המזון, הביא לו את המעיל, קדימה, לחזור בחזרה לישיבה. אבא שלה רואה את זה. והרב כלום, גמר לאכול, ברכת המזון והלך. אחרי שהוא הלך, אמר לה בעלה, אמר לה רבי אריה לוין, ביתי היקרה, לא, אני לא מבין אותך. מה זה בעלך מגיע פה? שיכנס לסלון, שינוח קצת, מה זה? כמו שוטר. מהמטבח בחזרה. אמר לו, תראה אבא, היום הילדים כולם חולים, כל הקטנים חולים, זה שפעת, זה משתעל, חום גבוה, הסלון כמו חדר מיון. אם הוא ייכנס ויראה אותם, הוא יחשוב עליהם כל הזמן, איך הם מרגישים, הוא לא ילמד בשוב הדעת. אני רוצה לחסוך ממנו את הדאגה, שהכל יישאר עליי, אני אטפל בילדים, אני אקח אותם לרופא, רק שבעלי יישב וילמד ביישוב הדעת. ככה, אישה כשרה בנשים, עושה רצון בעלה, יודעת מה הוא צריך, מה הרצון שלו, ונראה הלאה רבותיי, תורה מספרת לנו את הסיפור המפורסם, יצחק אוהב את עשיו, רבקה את יעקב. וסיבה מאוד מעניינת, מה פתאום יצחק אוהב את עשיו, על מה ולמה? אמר כנראה יצחק אבינו עשיו, הוא יודע לעבוד בחוץ, בשדות, ויביא פרנסה. ויעקב ילמד תורה, כמו יששכר וזבולון. ככה רצה יצחק שעשיו יהיה לו כוח לעבוד, לתמוך ביעקב. רבקה ידעה שזה לא ילך. לא ילך. ואמר לו יצחק לעשיו, בני בו. הערב הזה ליל פסח. ואני רוצה להביא לך ברכה. לא סתם ברכה. ברכה תתקיים לדורי דורות. לכן לך לשדה, צוד לי ציד, תצוד, תתאמץ, תביא. תעשה לי מטעמים, אני אוכל, אתקשר אליך, אברך אותך. רבקה שומעת את הדברים האלה, עשיו הולך לשדה, לצוד, אומר המדרש, הוא צד איל, קשר אותו, בא מלאך והתיר את החבל, כדי שיש זמן ליעקב להיכנס. אמר ליעקב, כנס, קבל את הברכות. יעקב פחד, אמר אמא, אחי איש שעיר, אני איש חלק, אולי משה אני אביא, יבדוק אותי, ירגיש, הייתי בעיניו כמתעתע. אמר לו, אל תפחד, עלי כלדך בני, נעזוב. קיבל את הברכות, יוצא בחזרה, בא עשיו. משהו חדש מתגלה כאן. אומר לו יצחק לעשיו, מה אני אעשה? גמרנו, תדע לך. בחרה במרמה, זה בחוכמה, לקח ברכתך וגמרנו. וצעק, צעקה, עשיו, צעקה גדולה מאוד, מה פתאום, מה קרה? הוא אמר, באמת, אומר עשיו, עכשיו אני מבין מאוד, ויאמר הכי קרא שמו יעקב, ויעקבני זה פעמיים, את בכורתי לקח, בהתחלה את הבכורה, והנה אתה לקח את ברכתי. רבותיי,
התורה אומרת, אותו, ויומר עשיו בליבו, יקרבו ימי אבל אבי, והרגה את יעקב אחי. מה בליבו אמר? למה? תראו איזה אדם היה. מה אמר עשיו? יקרבו ימי אבל אבי, שאבא ימות, ואני אוכל עד את יעקב לחסל. למה לא עכשיו? למה אבל? אומר כלי יקר, אומר דבר יפה מאוד. עשיו אדם שלומד תורה, אז הוא מוגן. שלומד תורה הוא מוגן. יעקב לומד תורה, הוא לא ינגע בו. אבל אם אבא נפטר, אז הוא אבל. האבל עשו בלימוד תורה. קיבו ימי אבל אבי, ואז יעקב יאבל על יצחק, לא יעסוק בתורה, ואז אני ארוג אותו. כך הוא חשב. ויומר עשיו בליבו. עכשיו לבד. ויוגד לרבקה דברי עשיו בנה הגדול. מי אמר לה מה שעשיו חושב בליבו? מי אמר לה? איך יודעת? רש"י כותב ברוח הקודש, נאמר לה. רוח הקודש. משמיים אומרים לה, תדעי לך רבקה, שעשיו יתכנן פיגוע על יעקב. מה עשתה רבקה? כדי להציל את יעקב. בא ליצחק. ותאמר רבקה אל יצחק. יצחק, בעלי היקר. יש לי בעיה. קצתי בחיי מפני בנות חטא. אם לוקח את יעקב שידוך מהמקום הזה פה, כמו עשיו, זה בעיה. איזה בנות יש פה, כאלה גרועות. בוא נשלח אותו למקום אחר. שימצא שידוך. קורא לו יצחק ליעקב בני, בוא לפה, כולך בדין ארם, קח לך שידוך משם. לא מבין רבותיי. למה רבקה לא אמרה ליצחק, בעלי, יש כאן מפגע בדרך. עשיו מתכנן להרוג את יעקב, בוא נשלח אותו מהר. לא, לא אומר לו כלום. סיפור חדש. שידוך, אין כאן שידוכים, בוא נשלח אותו. תגידו מפורשות. זאת שאלה מאוד גדולה. יש כאן אדם בא עם פיגוע, מזוודה עם חומר נפץ. צריך להרוג מכאן. למה לא אמרה לו? פורט טוב. ויוגד לרבקה, מי אמר לה ברוח הקודש? יגיד יצחק, אשתי רבקה, מי גילה לך שעשיו רוצה להרוג את יעקב? ברוח הקודש. רוח הקודש? את אשתה גדולה. רוח הקודש גילו לך. ולמה לי לא גילו? למה אני לא גילו לי ברוח הקודש? סימן שאני פחות ממך. היא לא רצתה להגיד ליצחק שאמרו לה ברוח הקודש, דרגה מאוד גבוהה, והוא עצמו לא אמרו לו, הוא ייפגע, אולי ייפגע. יצחק יכול להיפגע בזה שמה? שהיא גדולה ממנו. היא שמרה על כבוד בעלה. היום, אם היא חושבת שהיא גדולה ממנו, חושבת, ויפתח השם. אם לא אני, איפה היינו? התורה כאן מגלה מהי. לא. גם אם את בעלת דרגה גבוהה מאוד מאוד, מאוד גבוהה, זה בעלך. שמירי על הכבוד שלו, גם בצורה שלא ירגיש בדיעבד, בצורה עקיפה, יש לו פגיעה. יש לי כסף יותר ממנו. אז מה? אז מה? עוד דבר, כל החיים הם ככה. בואו נראה נקודה עוד הלאה. אברהם אבינו, השם אמר לו, שיהיה לך בן משרה, וקראת שמו יצחק, אמר לו, יהיה לך בן, ותקרא שמו יצחק. הכל היה מוכן, הכל מוכן ומזומן, הכל מוכן. אברהם לא אומר לשרה כלום. כלום, לא אומר לה. ברית מילה עשה וכו' וכו'. תבשר לה! 90 שנה היא כבר מחכה כל יום. תגיד לה, שהיא אמר לי, תבשר לה. אברהם לא אומר כלום לשרה. עד שמה קרה בסוף? בא מלאך השם, המלאכים, ומסרו לה. למה אברהם לא אומר לה? אומר אברהם, אם אני אבשר לשרה שאמרו לי ולא גידו לך, היא תרגישי פחות ממני. אם השם רוצה שיבשר לה ישירות מכלי ראשון.
זה עמוק מאוד מאוד, מאוד מאוד. לדעת שגם בדבר טוב, אם יכול להיווצר איזה מצב בעקיפין, קו יכול שהיא תיפגע. למה אמרו לך ולא לי, מה יש? אני צריכה להביא את הילד לעולם, לטפל בו, הכל אני. ומבשרים לך? תיפגע. המלאכים באים לבית. אמרו לו, איה שרה אשתך? איפה שרה נמצאת? אמרו חכמנו, אורח בא לבית, שואל איפה אשתך נמצאת? איזה אורח זה? שילך מפה. איפה האישה? אכפת לך מהאישה? מה, זה לא צנוע. מלאכים שואלים, איה שרה אשתך? אומרה שהקדוש, למה שאלו? כדי לחבבה על בעלה. איפה היא? היא לא פה הייתה לנו מדברת, היא צנועה, באוהל. איזה אישה צנועה יש לך. לחבבה על בעלה. איזה בעל? מה, הם סוכסכים? אברהם ושרה, יש ביניהם סכסוך? הם זה במצב לא טוב? אברהם אינו. גם לאברהם, גם בגיל 100, יש מקום עדיין לחבבה על בעלה. לא בגיל 17. גיל 20 הוא כבר עייף. אם הוא נשוי. כל החיים שלנו לחבבה על בעלה. ונראה הלאה. אברהם הולך למצרים. אומר לשרה, שרה. ישאלו מי את? אמרנה אחותי את. למה? למה? למען יתבלי בעבורך וחייתה נפשי בגללך. מה אתה כותבת פה? אברהם אומר לשרה, שרה, אני לא יכול בלעדייך. בלעדייך ירגו אותי. וחייתה נפשי בגללך. תאמרו לי, אברהם היה אדם פשוט? אדם היה פשוט? הוא מפחד ממישהו? אברהם עסק עם מלאכי השרת. מה אומר לה לשרה כאלה מילים? את העיקר. יש כאן מוסר השכל גדול. אברהם ידע, הוא המרצה, הוא המוסר שיעורי תורה. והוא הולך, הכל הוא עושה. שרה את באה הבית, לא? מרגישה באיזשהו מקום, רגע אחד. מה אני עושה? אוכל, כביסה. רגע אחד. אולי אני באיזשהו מקום פחות ממנו. אברהם יגלה לה, לא! שרה את העיקר. את העיקר וחייתה נפשי בגללך. למה? שלום בית. כבוד לאישה ומעל הכל. כתוב פסוק, ולאברהם היטיב בעבורה. היטיב בעבורה. מכאן הגמרא דורשת דרשה. הברכה של האדם בבית בזכות אשתו. כבר דורשת. יש ברכה בבית, פרנסה והכל זורם, בזכות האישה. והגמרא אומרת, סגולה, אנשים מחפשים סגולה לדברים אחרים. סגולה לעושר, לזכות בעושר. הולכים לכל מיני מקומות. מה לא עושים? מוצאים את כל הכסף, לזכות בעושר. היה עדיף להשאיר את זה בכיס שלהם, לא להוציא בכלל. ולא עוזר כלום. הגמרא אומרת עצה פשוטה. הוקירו לנשייכו. כבדו נשותיכם. כי הכי דתתעתרו, תהיו עשירים. תשמעו דבר מאוד מעניין. דבר יש פה דבר מאוד מפליד בהלכה. חזן מגלים שהפרנסה של האדם בבית בזכות אשתו. למה? אם יש לו דירה, בזכותה פרנסה, למה בזכותה? למה? רבותיי, אדם עושה מצוות. אדם עושה מצוות. שומר שבת, מניע תפילין. עושה מצוות, לומד תורה. איפה השכר? לפי ההלכה. בעולם הזה כאן או בעולם הבא? איפה השכר? לא כאן. היום לעשותם, מחר כבי שכרם. השכר שלנו על מצוות זה לא בעולם הזה. השכר הוא רק בעולם הבא. אם ככה שאלו חכמנו, אם איך אדם בעולם הזה יחיה, איך הוא חי? צריך משהו, לא? אלא מה? אם אתה עושה מוסיף על המצוות. אתה עושה מצווה בשמחה, בזריזות, הידור מצווה. אם אתה עושה מצווה, אתה
אתה קם מוקדם יותר, אתה מזדרז, שמח מצוות. על הידור מצווה שאתה לא חייב, על זה אתה מגייס אחד. מה שאתה חייב, זה נקרא מצווה ועוסק. מה שאתה חייב, כאן אין תשלום. למעלה יהיה, אחרי 120 שנה. מה שאתה לא חייב אתה עושה, פה תקבל שכר, נכון? אנחנו נהנים בעולם הזה ממצוות שאני לא חייב לעשות. רבותיי, להתחתן ולהביא ילדים לעולם. מי חייב? הבעל רק, לא האישה. להביא ילדים לעולם, לומדים מפורשות, זה חיוב על הבעל, לא על האישה. ואם היא מתחתנת איתך, והיא הבנים לעולם, אז היא עושה דבר שהיא לא מצווה והיא עושה, נכון? מה שלא חייבת. אז כל השכר זה בגללה, כי בעולה זה מקבלים על מה שלא חייבים ועושים. כל הבית שהביאה ילדים, עובדת הריונות, והצרבות, ועד שהיא יולדת, היא לא חייבת, והיא עושה את זה. היא לא מצווה, השכר הוא בגללה. מה שאתה מצווה, תקבל למעלה, לא כאן. זה גמורת. קירו לנשייכו, כבדו אותם. למה? כי היחיד ותתעטרו. ובסוף, שהיא לא מצווה, והילדים לעולם, אחרי שברוך השם, תפילות, תחנונים, איזה רופאים, ככה, בדיקות, בא בן לעולם. כולם באים לבקר אותה, אתה יולדת. מסתכל על התינוק, איך הוא דומה לי, הוא אומר לה. לא דומה לך בכלל, רק דומה לי. מה אמא שלו? זה משפחתי שלנו. וכלום? כלום, שום דבר. הרי הפוך. כל השכר זה בשבילה. ולאברהם היטיב בעבורה. אברהם אבינו. כן, היטיב בעבורה. לכם מגיע שבת, ערב שבת, היא רוצה קניות. לקנות לשבת. אומר לה, מה הצריכה? אומר לה. מה זה מה? והוא לא צריך לדום? מה הוא... תענית? תגיד, מה אנחנו צריכים? לא, מה אנחנו צריכים? הרי הפוך, אתה נהנה מה שהיא... אתה הצינור שדרכה מקבל. כן, כן, החידוש הזה הוא זה. מה לעשות? זה מציאות, צריכים להעריך את המציאות. שני הכיוונים. רבותיי! הקדוש ברוך הוא אומר ליעקב אבינו, שיצא לבן, שם הרבה זמן, ועבד קשה מאוד מאוד. נו, ולבן פתאום משתנה, אומר לו בורא העולם ליעקב, תחזור לארץ ישראל, תחזור שוב לארץ, גמרנו די, עד כאן, תחזור בחזרה. ציווי מבורא העולם לחזור בחזרה לארץ. רבותיי, זה ציווי, לא? בורא העולם אומר לו, הנה, מיד. מה עושה יעקב? רבותיי, מה עושה יעקב? ויאמר השם אל יעקב, שוב אל ארץ אבותיך ולמולדתיך ויהיה עמך. תחזור בחזרה. יש דף שלם בתורה, קורא, ויקרא יעקב לרחל וליה לצונו, לשדה, קורא להם. מדבר איתם בהרחבה, אתם יודעים, אבא תיקש את אבא שלכם הרבה שנים. והוא עושה לי כאלה דברים, אתם אומרים, עוד כמה אני אדם נאמן וטוב, הוא שקר, אני מדבר איתם בהרחבה. מה דעתכם, אני אחזור לארץ או לא? דף שלם, בסוף, אמרו לו, כן, ואתה נחייב אליה, ענו לו, תחזור בחזרה. לא מבין. השם ציווה אותך, לחזור. תראה, רחל ואליה להתקפל. מחר נוסעים, טסים. למה? יש לי ציווי מהשם, יש לי צו. תחזור, לא? אפשר להסביר לי, מסבירים. לומר לך, אתה חייב לדעת. גם כשאתה צריך לעשות משהו, תשתף את אשתך. תסביר לה. ואז היא תרגיש שהיא חלק מהמצווה. גם לה אמרו, הנה, היא אמרה. נכון? את הסכמת? כן. גם אם בורא העולם נגיד, והיא לא הסכימה, זו עוד בעיה. רבותיי, זה האבות הקדושים ככה. צריכים לדעת, את רואה מעריכה, מה דעתך? כן, זה הדרך. תראו פלא גדול, פלא גדול. אלישע הנביא,
שהוא היה אחד גדולי הנביאים בעם ישראל. ועליו כתוב שהוא היה תלמידו של אליהו הנביא. והוא היה גדול ממנו, היה גדול ברוחניות, כתוב פי שתיים ממנו, אלישע הנביא. היה הולך מעיר לעיר, מקום למקום, אליהו הנביא, אלישע הנביא. והנה, בא למקום אחד. הייתה אישה שונמית. אמרה לבעלה, אני רואה איש אלוקים קדוש, עובר עלינו תמיד. יש פה אדם קדוש, תשמע. בעל היה עשיר מאוד. הנה, איש קדוש, עובר פה תמיד עלינו. איך ידע שהוא קדוש? איך הרגישה שהוא קדוש? איך? הגמרא אומרת, היא ראתה שהנביא מגיע בצהריים, יושב בחוץ, בקרם ענבים, לאכול משהו. יש מלא סבובים, חם, קיץ. כל הפועלים אוכלים יחד וזבובים יחד. צלח הסבובים שם, מלא סבובים. ועליו הכל נקי, הם בורחים ממנו, הסבובים. מה לבעלה? איש קדוש. תסתכל, גם הסבובים מרגישים שהוא קדוש. אין לו מקום לישון. נבנה לו. נעשה נעלת קיר קטנה. אחרות בגמרא, מה זה קיר קטנה? האם היה לו חדר גדול? חצה דור לשתיים? ונשים לו מיטה, שולחן, כיסא מנורה. למה? בבואו, אלינו יסור שם. שיש שם מקום. רבותיי, בעלה הסכים. השונמית עשתה לו חדר אחד. עם מיטה. עם מנורה. שולחן וכיסא. והיא היום, הגיע שם, מסתכל, אמרו לו, כבוד הרב, יש לך פה, אל תדאג. חדר פנוי, לשכת הרב. מה? זה שלך? מדי פעם תעבור. נכנס שם, הוא מסתכל. היא נתנה לי מזרון לישון, הנביא משלם, לא לוקח בחינם, לא לוקח בחינם. אישה טובה. מה גחזי, תלמיד שלו, קרא לה. תבוא לפה, תדבר איתה. היא באה. אמר לה, תגידי, מה עשית לנו כזה דבר גדול? חרדת לנו, איזו חרדה גדולה, עשית לי מיטה, הבאתי שולחן וכיסא. מה זה? ויאמר, היש לה, היש לדבר לך אל המלך? יש לך משהו לדבר עם המלך? איזה מלך הוא מדבר? לא מלך ש... ראש העיר פה שבלבלי ראש, לא. אומר לה הנביא, יש לך משהו לדבר למלכו של עולם? אני אדבר איתו, עם הקדוש ברוך הוא, מה את צריכה? אני אומר לך, מה את צריכה, מה חסר לך? תגידי עכשיו. אני מדבר עם מלך, מלכי המלכים שייתן לך הכל. זה פשוט זה? אמר לו, לא, בית בתומר. בתוך עמי, אנוכי יושב. לא חסר לי כלום, כבוד הנביא, תודה רבה. מיד, מיד, גחזי, אתה אומר לו, כבוד הרב, אתה יודע מה? אבל בן אין לה, ואישה זקן, בעלה מבוגר, יצא פנסיה מאוחרת. בן אין לה, איזה חיים אלה? מה? אין לה בן, תקרא לה. קרא לה, כמה פתח, ויאמר, למועד הזה כעת חיה, את חובקת בן. יהיה לך בן שנה הבאה. הבאת לי ביתה, כיסא גם לי בן. באמת, אחרי שנה, זכתה לבן. בן הזה גדל, פורסם הבן הזה. מי אותו בן? הנביא חבקוק היה בן הזה. אבל שאלה שאלה קטנה. אומר לה אלישע, תגידי לי, מה חסר לה? תגידי, אין לי בן. תגידי, מה? הוא אומר לך, דבר עם בוא עליו, תגידי, אין לי בן. למה היא לא אמרה? לא אמרה לו. יגיד לה, בעלך, מה איתו? הוא זקן, היא תגיד לו. בעלי זקן, זה יפגע בו שהוא זקן. אם היא תגיד שבעלה זקן, בעלה יפגע. היא עדיפה להגיד לו, חסר לי כלום, רק לשמוע כבוד בעלה. ככה תזכי לבן. כי לפעמים, רבותיי, שימו לב טוב, כשיש בעיות בנושאים האלה, אין ילדים או עיכוב, זורקים אחד על השני. קשה להודות.
מה אני אומר? יש עוד אישה שהמלאך דיבר איתה. אמא של שמשון. בעלה קראו לו מנוח. בעלה קראו צללפונית, שם שלה היה. באמת, הרבה שנים בלי ילדים, בלי ילדים. והנה יורד אליה מלאך השם בשדה. יורד אליה ואומר לה, והלשון. אומרת, תשמעי. הנך עקרה וילדת בן. מה בא להגיד איך נח עקרה? אומר לה מלאך, יש ויכוח בין בעלך לבינך, מי אשם בנושא הזה של עדיין ילדים? איך את עקרה? תדעי בן, בסדר. רצה לבעלה לספר מה מלאך אמר לה. אמר לה מלאך, תתעברי, ילך בן נזיר, עד שתייה, וכו' וכו'. רצה לבעלה, מה אמר לו? המלאך הילה אליי, ואמר לי, הנך הרע. לא אין לך עקרה. הבעיה היא בכלל, לא בי. כנראה. מלאך מדבר איתם אל השמיים, ואדם קשה לו להודות. אבל כאן ראינו שאם אישה שומרת על כבוד בעלה בנושא הזה, זה הסגולה לפרנסה, זה הסגולה לילדים, כי בורא עולם שותף, זה בורא עולם ביחד, לפגוע בכבוד שלהם, חס ושלום. החפץ חיים עליו. אחד מגדולי ישראל היה, מגדולי ישראל היה, גדול עולם, חפץ חיים, גדול עולם היה. אשתו נפטרה, בגיל מבוגר. נשא אישה אחרת, עוד אישה רבנית חשובה גם, מסכנה. מתאים להגיד. טוב. הגיע חג הסוכות, הגיעה איתו בבית שלו, חג הסוכות הגיע. צריכים להכין, והרם מכין סוכה בעצמו, כמו שכתוב בהלכה, לא? אז הוא אומר לאשתו החדשה, רבנית, כן, תראי, אני בונה פה סוכה, פה בכניסה, את רואה כל שנה, מה דעתך, זה מתאים או לא מתאים? חוות דעתה. כל מרוצה, מסודר. היא יצאה בחוץ, הסתכלה, היא צריכה לחוות דעה, לא? לא, אומרת לו, ישראל מאיר, אני חושבת פה לא מתאים. איפה מתאים? כמו איתי, בואו, היא גם מבינה. זה בית שלו כבר 60 שנה. אחורה, יש, אמרנו אחורה, שם יש פחץ, מקום פנו, שם זה עדיף, תבנה שם את הסוכה, עדיף. בסדר, בסדר. אבא הולך שם, שם הכל קוצים, צריך לנקות, בואו, הכל מוכן. אמרה לי, כך ניקח את השטח, כמו שצריך, ניקח את הכל, והתחיל לגרור את העצים, לא העצים של היום, כאלה דקים, כל העץ של קורות. את הכל גורר, מהמחסן שם הרחוק, כמו שהיא אמרה לו, ושם את הקורות, את הדפנות, את הסכך, 4.5 שעות, סוף סוף, גמר, ברוך השם, עוד בלי קישוטים, רק לשים. גמר. נכנס לבית, כולו מזיע. רבנית, כן? בואי תראי איך זה נראה טוב לא טוב. לראות איך המקום, מה זה? היא באה, יוצאת. נראה אחורה, משתכלת, לא עונה כלום. תגידי משהו. מה הבעיה? מה הבעיה? אני חושבת, אומרת לו, שהמקום הראשון זה עדיף. תחזיר את זה לשם בחזרה. שמדבר זה מעצבן, אה? כשמוע זה יבס זה מעצבן, נחש. חפץ חיים מחדש, מוציא מחדש את הקורות, ולא סתם, כתוב בהלכה שלמים, על כל קורה, כן, את הסימן שלה, זה צפון, דרום, זה לא סמים, כמו קרשי המזבח, קרשי המשכן. גורר את הכל עוד פעם, לא אומר כלום, חוזר בחזרה, ושם את זה שם עוד כמה שעות. אמר לו תמיד שלו, כבוד הרב, תגיד לנו, מה זה? מה? איך השכמת? מה זה? אתה מסכים? ככה מעמדים אותך? אמר לו, תראה, מגיע חג הסוכות. אני לא חי לבד, חי גם את הביחד, היא צריכה להרגיש שמחה, שהיא חלק, שהיא החליטה גם, היא החליטה להחזיר את זה למקום החדש, שתרגיש שמח. הבתי קשה, למה לפגוע בה? מה יכול להגיד לה? מה, את מבינה? חסר מילים, מה לדבר? הוא ראש רשימה. אני פה חי, כל חי וקיים. לריב, יש מלא משפטים לריב. החוכמה היא לכבד. חפץ חיים לא אמר מילה אחת. למה? היא רצתה, בוא נכבד מה שהיא אומרת. הרב שח, היה אש אוכלה, גאון אדיר, ראש ראשי הישיבות, ראש ראשי הישיבות.
היה פטרן, אבל על תורה לא היה מבטר, זה היה בשבילו אש. אמרו לו פעם שבבני ברק פתחו ישיבה, ולומדים שם כמה תכנים, כמה שעות, עם תוכנית לא מתאימה לרוח הישיבות. משהו חדש, לא מתאים. בישיבות רבותיי, שם אין שינויים, שם אין שינויים. שם זה קבוע. להוסיף לימודים לא מתאימים. סיפרו לו, כן. תקראו לאותו ראש ישיבה שבוא אליי. מגיע עליו אותו אדם. שב. תגיד לי, מה? זה נכון? אתה ככה מלמד? כן, אני מלמד כך וכך וכך. איך זה? אבל אתה יודע שזה לא מתאים. כבוד הרב תראה, אני לא יודע כלום. יש לי רב שלי. ככה אמר לי הרב שלי ללמד. מי הרב שלך? אדם אחד גר בחיפה. רב גדול. הוא אמר ללמד. ככה טוב. תלך, אני כבר אטפל בו. אמר לה, המשתמש שלו, תבדוק לי אם הוא נמצא בחיפה אותו הרב, ואני אסע אליו, ואני אראה לו מה זה. אני אטפל בו. הוא יחליט לעשות גדר, אני אתן לו, אני אעשה לו חגדר מה זה. המשך צריך להתחמם. התקשר, הרב נמצא. בוא ניסע, דחוף. סע על 180, דחוף, בוא ניסע. מה זה? פיגוע. ופחדתי. הרב כועס ורותח, והוא בא עם תוכנית שם על התקפה. גם לבת של הרב, כשאתה מדלת, הרב פותח, הרב לרב שח נכנס, פתאום מחייך הרב שח, מחייך, מדבר רגוע, יושבים שדים קוסטי, דברי תורה, חצי שעה ברמב״ם, כמו רבנים, שלום להתראות. אומר לו הרב, מלווה, כבוד הרב, איפה הפיגועים? איפה העיריות? הצפון בלהבות? פחדתי, למה לא? אמרת לו כלום. אומר לו, לא ראית? לא ראית? מה ראית? לא שמת לב, אומר לו. אשתו הייתה לידו. אומר לו, אז מה יש? אני אפגע בו לפני אשתו? הוא רב שלה. יום אחד אני נפגש לבד, אני שם מטפל בו כמו שצריך. לפני אשתו? לא יודע. כמה צריכים לדעת בדברים האלה. כמה צריכים לרומם את הצד השני. כל אישה בעלה בעיני המלך, גם אם הוא עבד, הוא מלך, שלה. כל אחד, אבל כל שכן שהוא באמת מלך, אני לא אפגע בה. זה גדולים. תום הגמרא אומרת. אחד מהתנאים כולו רבי חייא. תנא זה לא פשוט, תנא זה גדולי עולם, תנא. קדושי העליון, אתה לא אישה, גמרא אומרת שמה, אתה עושה לו צרות בצרורות. צרות, צרות! עד שהגמרא מספרת שבישיבה ידעו שעושים לו צרות, אשתו, צעקו, ביזיונות, בוא הנה, תלך מפה, כל מיני דברים כאלה. מה שרוצה לא מקבל, שותק. אמר לו רבנו הקדוש, רבי חייא בושה. תגרש אותה, די! מה הבא שלה? כתובה? תן לך, תן לה כתובה, שחרר מספיק, בא לישיבה, צורחת באמצע הסדרים, ביזיונות, בוא נשחרר אותה! רבנו אומר לו, אומר לו, רבי חייא, כבודה, את מי נגרש? את מי? את מי נגרש? מה זה את מי? את אשתך. אשתי? חס ושלום. צדקת. אותה לגרש? אומר לו, רבי חייא, תגיד לי, מה מצאת בדבר טוב? כל החיים שלך, מה? תגיד, נשמע. הוא אומר, מה זה מה? כבוד הרב אומר, נשמע, אשתי? לשון הגמרא, דיין מספיק שעושות שתי דברים, שהן גדלות את בנינו. יש לך בן, היא מגדלת, היא מטפחת, היא עושה הכל. נראה אותך, נראה אותך יושב עם הבן שלך, שלוש שעות לבד. תעצבן, תינוקות. חמש דקות מספיק, יפה, אחר כך מה? להעניק אותו, נראה אותך. צועק, לחתל אותו למשיקות. היא עושה הכל. בסוף תקבל ילד בובה, אתה מקבל, אה? משפחה שלך לא שלה, הכל אתה מקבל שלם. משפחה של בית אבותם, כתוב. דיין שהם גדלות את בנינו. ועוד דבר אמר לו, הוא מצילות אותנו מן החטא. אדם רווק לשון ריק, כמו שלא פולבן. פה נשוי, גמרנו, יש לכיוון, נגמר. לא מגיע לכבוד?
תראו איזה מהפך. תראה, בחייה ככה הסתכל. הלאה בתגמרה. ערב ראש חודש היה. רבי יהודה הנשיא היה עושה את התפילות בערב ראש חודש. ומי היה מגיע לתפילות שלו? אליהו הנביא הבא. אליהו הנביא מופיע לתפילת ערב ראש חודש של רבנו הקדוש. פעם אחד הוא התאחר מלהגיע. מתפללים, גורם מלחם, הוא לא בא. הנביא לא מגיע. מה זה? שם זה לא יחורים. את התפילה הגיעה אליהו הנביא, נכנס. הוא מתפלל. אמר לו רבנו הקדוש אליהו, בוא נה. אליהו הנביא מדבר איתו, ככה היה פשוט. למה יחרתם לבוא לתפילה? למה יחרת? אמרו, מה אני אגיד לך? מה אני אגיד לך? חבר'ה, יום גדול, יום עמוס, מה יש? הלכתי לחברון, מעט המכפלה, הערתי את אברהם אבינו, פתאו לידיים, הוא שחל, התפלל, חזר בחזרה, ואחר כך ליצחק, אמר לו, כל האבות, קח לי זמן, אני אהבתי. הוא אומר לו, תגיד לי, למה צריכים להעיר אחד-אחד? תראו אותם ביחד, שעון מעורר, יקומו כולם ביחד, וגמרנו. אמר לו, אי אפשר, למה לא? אמר לו, אם האבות, אברהם, יצחק ויעקב, התפללו ביחד, תבוא הגאולה. אי אפשר, עושים כל אחד לבד. מה אתה אומר? תבוא משיח. אמר לו, תגיד לי, יש דוגמתן בעולם הזה? יש כמו הכוח של האבות, דוגמה, בדור שלנו? תגיד לי. אמר לו, יש. מי זה כמו האבות? אומר לו, רבי חייא ובניו. כן, אותו רבי. מה? רבי חייא ש... עם הצרות? כן, כנראה הוא מתפלל למשיח שיבוא. אמר לו, תדע לך, רבי חייא ובניו, אלה. אם יתפללו, תבוא הגאולה. סוד. מה הוא אומרת? חודש הבא, אמר רבינו הקדוש, התכונן, כולם יחד. עושים מנחה אחרונה לקראת הגאולה. מי שליח ציבור רבי חייא ובניו. תחיל 18 בלחש, בכל רם. אומרת הגמרא התחיל להגיד, משיב הרוח ומוריד הגשם. אמר משיב הרוח וירד רוח, מוריד ירד גשם. עוד מעט ברוכת השם מחיה מתים, גמר, משהו אומר נהיה. נהיה רעש בשמיים. מי גילה להם? תעשו לזה. מי גילה שהם יכולים להיות כמו אבות? מי גילה להם? יום נביא צעק, אני. איך אמרת להם? זה לא זמן הגאולה. רד יבלבל אותם. טוב, בגמרא ירד דמות של דוב מאש, דוב מאש, לבא שיש. חס להם את התפילה, התבלבלו, לא הספיקו להגיע בחיי אמיתי והתפזרו כולם ביחד. מה כתוב בגמרא? אחד אומר, יש לי אישה, איזה צרות, איזה בעיות. רבי חייא מגלה לנו שאם אתה מסתכל על הצד הטוב, אתה יכול להתרומם ולהרים את הדור כולו ביחד. תביא את הגאולה גם כן. רבותיי, סוד האדם הגדול לדעת, קודם כל, איך אמר רבי עקיבא? שלי ושלכם שלה. לדעת. לא לחשוב שפה אתה נמצא בעולם אחר. אתה חייב לדעת את השורש של המבט הנכון איך לרומם. ויגיד לכם איזה מילה קטנה. עשיו למד תורה כמו יעקב, ויגדלו הנערים. אומר המדרש, גדלו ולמדו אותו לימוד, אותו בית ספר. ויהי עשיו, איש יודע ציד, איש שדה, ויעקב איש תם יושב אוהלים. רבותיי, איפה קרה הפיצול והפיצוץ אצל עשיו? איפה? רבקה אמנו, אמא שלו, יעקב. יצחק אביו, מה קרה? למה עשיו יצא עשיו? תירוץ בפסוק. ועשיו, איש יודע ציד, איש שדה. פעמיים איש, בבית נראה אחרת, בחוץ אחרת. פוצל באישיות שלו. יעקב השתם. אדם שחושב שבחוץ אני נראה כמו מלאך אלוקים. בבית מלאך חבלה, זה לא אדם, זה עשיו. אל תהיה שתי פנים. לעולם ידם ירא שמיים בסדר כבגלות. זה חלק אחד. יותר עמוק תקווה. חזן אומר, מה זה כאן כציד בפיו? מה זה?
כתוב צד אביו בפיו, אומר לי יצחק אבינו, יש לי שאלות, אבא יש לי קושיות. בני, מה השאלה שאתה שואל? אומר לו יצחק לעשיו, אבא, איך מעשרים את התבן ואת המלח? מחפש מעשרות, נכון? עשיו שואל מעשרות. תאמרו לי, חסר הלכות אחרות עם בעיות? שאל שאלה אחרת, הלכות שבת, עירובין, למה על מעשרות? עשיו ידע, יש מצוות בתורה שלמות. תלמד. כל המצוות אין שכר. יש שתי מצוות תורה נתן לשכר. אמרת שכר. אחד, מעשרות. עשר בשביל להתעשר. תעשר בשביל להתעשר. אם אתה מעשר, מעשרות, כל לא עושר. מי שמעשר, מרוויח. ידוע. מילה תעשר, תף עין שינרש, תעשר. תגיד, תביא את המעשר מילה תעשר. תף זה 400, נכון? העשירית מזה זה מם, זה 40, אז זה מם. תף של תעשר. תף 400, המעשר זה מם. העין 70, המעשר זה זין, מם זין. שין 300, המעשר זה למד. רש 200, תעשר רש, עשירית זה חף, זה מזלך. עשירית מתעשר זה מזלך, בדיוק. במילה תעשר, תעשר את המילה תעשר, תקבל מזלך. זה מזלך. אם אתה מעשר, אתה מתעשר. גם מילה עשיר ועני, מאוד מעניין, מילה עשיר ועני. איפה זה עשיר? עין, שין, יוד, רש, במילה עשיר. בעני כתוב עין, נון, יוד. המילה עין ביוד יש גם בעשיר וגם בעין, נכון? עין יוד. תראה בעין, תן ביד. מה נשאר בעשיר? שין רש, עשיר, שין רש. זה 500, נכון? מה נשאר בעני עוד נון? נון זה כמה זה נון? זה 50. זה עשירית מ-500. תן מעשר לעני. אם אתה נותן לו, זה עשיר, זה עני. אם אתה לא נותן לו, לא רוצה להיות עשיר בלי מעשרות. המילה עשיר, אומר גאון מווילנה, בעברית, באותיות א' ב', שין רש. רגע אחד. שין רש? לא. רשין, גוף רשין. הרש לפני השין. ובעשיר, השין לפני הרש. נכון? איך זה מסתדר? אם אתה נותן מעשר, אין לי מה. אני מוכן לוותר לך, תהיה שין לפניי. אבל אם לא, בוא נחזור כמו שהתורה אומרת, תפי אותיות. רש לפני השין, אז נהיה רש. קום עשיר, נהיה רש. רש זה עני. כל הפעמים פה מרומז כל המעשות במילה עשיר ועני. עשיו בחר מצוות עם רווח, מעשרות, שאני ארוויח.